לכל בני הקהילה, אהובים והחביבים, הקדוש ברוך הוא בעזרת השם, ייתן לכולנו ישועה ושמחה, הצלחה, סייעתא דשמיא, נחת וכל הטוב בעזרת השם. אנחנו נכנסים לימים ערב תשעה באב, ורבותינו הקדושים אומרים, בתשעה באב אנחנו רואים שתי דברים שונים. מצד אחד, אבל, חורבן, צריך להתאבל על חורבן בית המקדש. ומצד שני, חכמים אומרים שהיום הזה נקרא מועד, קרא עליי מועד, ואומרים תחנון בתשעה באב. אז צריך להבין, או שזה אבל, ואבל מתאבלים, כמו שצריך להתאבל בכל הדברים שנמצאים בתוך מה שרבותינו קבעו לנו באבלות, או שזה קרא עליי מועד, או שזה חג. או שלא אומרים תחנון, או כן אומרים תחנון, או שזה אבל, או שזה חג. איך אפשר להבין את הסתירה שמצד אחד מתאבלים, צריך את, את החמש שינויים של האבל שמתאבלים בתשעה באב, ומצד שני קרא עליי מועד, זה נקרא חג, מצד שני לא אומרים תחנון. איך אפשר להבין את הדברים, איך אפשר להבין את הדברים שנראים סתירה ביום הזה, אבל או מועד, איך אפשר להבין את זה? אז הרבה רבותינו הקדושים דיברו על כל העניין של תשעה באב ומה שתמון בתוך תשעה באב. צריך לבאר ולומר כך, רבותינו הקדושים אומרים שמתי שיוסף הצדיק פגש את האחים שלו בפגישה הראשונה, הם בכו בכי גדול ביותר. והמדרש אומר, כשם שבני ישראל, בני אחי יוסף, פגשו את יוסף ובכו בפגישה הראשונה, כך לעתיד לבוא יהיה בכי גדול, מתי שהקדוש ברוך הוא יגאל את בני ישראל, יהיה בכי גדול. מצד עם ישראל יהיה בכי גדול ביותר. צריך להבין מה הפירוש ומה הקשר בין פגישת יוסף עם אחיו, אחרי 20 וכמה שנים שלא נפגשו, אחרי כל השנאה ששנאו אותו, אחרי שמכרו אותו, אחרי כל מה שעשו לו, לבין אותו פגישה שנפגשו ובחו, מה הקשר בין דבר לדבר. אז אפשר לבאר ולומר יסוד גדול. רבותינו הקדושים אומרים שהקדוש ברוך הוא קבע בטבע העולם שדבר שמת נשכח מן הלב. ולכן אדם שנפטר אחרי י' ב' חודש, אחרי 12 חודשים, נשכח מן הלב. שיהיה מי שלא יהיה, אבא, אמא, אחים, ילדים, הכובד של הכאב בלב מתחיל להישכח. למה? משום שהאדם שנפטר לא חושב, אין לו לב לחשוב מה קורה עם השני, וגם האדם מת נשכח מלב, ככה רבותינו הקדושים אומרים. מה המיוחד שבימים האלה של תשעה באב? בית המקדש נחרב לפני יותר מ-2000 שנים. ועם כל זה שבית המקדש נחרב, ועם כל זה, כל הצער שעם ישראל עבר, וכל החורבן שעם ישראל חווה בחורבן בית המקדש, עדיין עם ישראל בוכה, עדיין עם ישראל מתאבל על חורבן בית המקדש. 2000 שנים עברו, זה זמן ארוך, זמן גדול ביותר. בזמן הזה עברנו עוד הרבה פוגרומים, בזמן הזה עברנו עוד הרבה דברים קשים ביותר. משפחות נכחדו, קהילות נכחדו, עם ישראל עבר דברים קשים ביותר. אבל העניין של חורבן בית המקדש, הצומות, י"ז בתמוז, 10 בטבת, 9 באב, זה עדיין נשאר. תיקון חצות כל לילה, יושבים על הרצפה, מתפללים. הימים האלה מי"ז בתמוז, לא שומעים, לא קונים דברים חדשים, לא מתחתנים בתשעת הימים. כל הדברים האלה, 2000 וכמה שנים, זה נשאר, זה לא זז. אף אחד לא יכול לקחת את הכאב ואת החורבן של בית המקדש, שעדיין נמצא איתנו ביום יום, מתחתנים, משכחך ירושלים, תשכח ימיני, אפר מקלה על הראש, בונים בית חדש, משאירים בקיר זכר לחורבן בית המקדש. כל מה שעושים, עדיין אנחנו זוכרים את חורבן בית המקדש. אז מה זה אומר? זה אומר עם כל מה שנחרב בית המקדש, עדיין זה לא נמחק בליבנו. עדיין הכאב הזה נמצא בליבנו. עדיין הכאב הזה חי אותנו רגע רגע, נמצא איתנו רגע רגע. אם כך היום הזה תשעה באב, יש בו שתי דברים ביחד מעורבבים, מחוברים. מצד אחד, חורבן בית המקדש. אבל מצד שני, זה שלא שכחנו את החורבן, והחורבן עוד איתנו, ואנחנו עדיין בוכים, זה מראה שבית המקדש עדיין קיים. איפה קיים? בשמיים. עדיין קיים, נמצא בשמיים, כמו שהתורה הקדושה אומרת, בוני ירושלים, כל מצווה שעושים, בונים חלק מירושלים. ועתיד בית המקדש לרדת, בנוי ומשוכלל מן השמיים. הוא בנוי ומשוכלל. רק אנחנו במעשים טובים שעושים, גומרים את הדברים שצריך עוד לגמור שמה. ואם מקלקלים, שוברים ומקלקלים. אבל הדבר הזה עדיין בנוי. כמו אדם, כמו יוסף, שאביו לא רצה להתנחם, והמשיך לפקוט לו, כי הוא עדיין היה חי.
כי מת לא נשכח מן הלב, חי לא נשכח מן הלב, מת נשכח מן הלב. אם כך, יום תשעה באב מצד אחד זה בכי על מה שנחרב, אבל מצד שני יש בזה גם מועד, בין אומרים תחנון, כי זה עדיין בנוי, זה עדיין חי בתוכנו, זה עדיין נמצא בתוכנו, ועדיין אנחנו בוכים על זה אפילו שעבר 2,000 שנים. וזה עין במר בוכה ולב שמח. עין במר בוכה בוכים את החורבן, אבל עמוק עמוק בלב יש לנו תקווה. אנחנו יודעים שאנחנו בונים, אנחנו יודעים שאנחנו יוצרים, אנחנו יודעים שבית המקדש ייבנה במהרה בימינו, והקדוש ברוך הוא ירחם וימתק עלינו את הדינים. ובזמן הזה שאנחנו רואים את כובד הגלות, את כובד הצרות, וכל פעם ששוכחים את הגלות ושוכחים את הצרות, הקדוש ברוך הוא מעורר את עם ישראל על ידי מלך קשה ששם גזרות קשות על עם ישראל. המלך קשה ששם גזרות קשות על עם ישראל, זה מה שעם ישראל מתמודד בתקופה הזאת. זה מלך קשה, כל פעם זה בא בצורה אחרת. זה מלך קשה ששם גזרות קשות על עם ישראל. זה מלך מפה, צרות מפה, צרות משם, אבל זה לעורר את הלבבות להתקרב לקדוש ברוך הוא. והחי ייתן לליבו. כל אחד צריך בזמן הזה יותר לעורר את המחשבה, יותר לעורר את ההתבוננות בכל דבר ודבר שקורה, כל דבר ודבר שעם ישראל עובר, יותר צריך להתבונן ולהתקרב לקדוש ברוך הוא. אנחנו יודעים מה שהתורה הקדושה מספרת על המן הרשע. המן הרשע היה בפרס, וחשב לאבד ולהרוג ולהשמיד את כל היהודים. והיו לו כל מיני שיטות מיוחדות, כל מיני דרכים מיוחדים, איך הוא רצה להכחיד את עם ישראל. הוא עשה כל מיני גורלות. והגורלות שהוא עשה, זה יצא בחודש אדר, זה זמן שמת משה רבנו. הוא היה בטוח שבזמן הזה שמת משה רבנו, זה הזמן הטוב ביותר. אין מזלם של ישראל חזק, כמו שהגמרא אומרת, יום שמת אביו של אדם, או יום שמת רבו של אדם מתענה. למה? כי מזל הגרים, היום הזה המזל גרם שמת אביו או מת רבו, אז לכן ביום הזה יש נוהגים לצום. המן הרשע עשה גורל ואמר, יצא חודש אדר, זמן שמת משה רבנו, המזל של עם ישראל נמוך, אז הוא יוכל לאבד, להשמיד, להרוג את כל היהודים, כל התוכנית של המן הרשע, מה שהמן הרשע בפרס ישב וחשב ותכנן לעשות. אומרים רבותינו, אבל הוא לא ידע שביום שמת משה, גם נולד משה. ולכן התוכנית שלו, עם כל מה שהוא חשב, עם כל האנשים החכמים שהיה לו, 365 אנשים מומחים בכוכבים, שכל אחד היה מומחה ביום אחד, הוא היה בטוח, אדר זה החודש שהוא יוכל להכחיד את עם ישראל. אבל הוא לא ידע שגם בזמן הזה שמת משה, נולד משה. בזין באדר גם נולד משה. אז היה ליום הזה דבר קשה, ומצד שני גם היה לו כוח גדול של ישועה גדולה. אפשר לומר גם עכשיו תשעה באב. תשעה באב, כל אוכרי ישראל חושבים ורוצים לעשות כל מיני דברים בחודש אב. הם חושבים שזה חודש שהם יכולים לעשות בו דברים קשים. הבן איש חי אומר שחודש אב עתיד להיות ראש החודשים. למה ראש החודשים? כי הוא היה ראש הצרות. ראש הצרות של עם ישראל היה חודש אב. בחודש אב נחרב בבית הראשון, חודש אב נחרב בבית השני. האינקוויזיציה התחילה בחודש אב. כל הדברים הקשים קרו בחודש אב. לכן אומר רבנו בן איש חי, בחודש אב עתיד להיות אב, מלשון אבא, ראש החודשים. אז חושבים בחודש אב זה זמן שנחרב בית המקדש, זמן שקרה כל הדברים הקשים, זמן שהגמרא אומרת אם יש ליהודים מסע ומתן או משפט עם מישהו, ידחה אותו מחודש אב לחודש אחר. אבל לא יודעים עוד דבר עמוק, שזה דבר שהוא חשוב ביותר. הגמרא מספרת, היה יהודי בבית לחם שהיה חורש עם הבהמה שלו את השדה, ופתאום שהוא היה חורש עמד איזה אדם ואמר לו, גוי תעצור, תוריד את תשחרר את החמור, את השור שלך מהמחרשה. למה? כי אני מרגיש מהגאיה, מהרעש שהשור עשה בפיו, שהרגע נחרב בית המקדש, לך תתאבל. אותו יהודי הזדעזע, אמר לו, אני אוריד. אחרי רגע, עוד פעם השור גאיה, אמר לו, עכשיו תמשיך, כי אני גם מרגיש ורואה שנולד גם מלך המשיח. שאל אותו איך קוראים לו, אמר לו, מנחם בן חזקיה. אז גם בתשעה באב נחרב לנו הבית, אנחנו מתאבלים, אבל גם בתשעה באב מתחיל לנצוץ הגאולה, קרא עליי מועד, מתחיל נצוץ הגאולה. צריך לדעת, בכל השבר יש משהו גדול וטוב שמתחיל לצמוח ומתחיל לפרוח. אם נדע לשמור על עצמנו באהבת חינם ובדיווק חברים ובקדושה ובתארה ובמחשבה נכונה ובמחשבה אמיתית ובמחשבה טובה, ולא כמו שהגמרא אומרת, כל דור שלא נבנה בית המקדש,
כמו שחרב בימיו, זה גמרא אחת. ויש גמרא שנייה שאומרת, כל דור שלא נבנה בית המקדש, כאילו הוא יחריבו, זה שתי גמרות שונות. גמרא אחת אומרת, כל דור שלא נבנה בימיו, כמו שנחרב בימיו, וגמרא שנייה אומרת, כל דור שלא נבנה בימיו, כמו שהוא יחריבו, זה יותר קשה שאדם מחריב את הדבר, או אדם נמצא בזמן שנחרב דבר. לכן אנחנו צריכים לבנות בוני ירושלים, לבנות את בית המקדש באמונה, באהבה, בחברות, במסירות, בדבקות בקדוש ברוך הוא, במחשבות טובות, בזיכוי הרבים, במעשים טובים, ואז נזכה בעזרת השם לגאולה שלמה, לביאת משיח צדקנו, לשמחה הקדוש ברוך הוא, יקרב בזורנו, ויתן בעזרת השם הצלחה גדולה, ישועה גדולה, כל כלי יוצר עליך לא יצלח, וכל לשון תרשי, זאת נחלת עבדי השם, בשורות טובות וישועה גדולה.